ביום רביעי פגש הצלם שלנו מאיר דהן את רב סרן בניה שראל בתוך בית, בחיר בית חזיה. בניה הציג את השלל הרב שתפסו הוא ולוחמיו בשבועיים של לחימה בתוך הכפר, שנמצא 2.5 קילומטרים ממערב לגבול עם ישראל. היום התברר שזה היה התיעוד האחרון של בניה. אנחנו מגיעים לאותה שכונה, הולכים לפגוש את מפקד הסיירת, בניה שראל. אני שואל את עופר וינטר אם הכוחות מוכנים. אז הוא אומר, אל תשאל אותי, תשאל אותם. ואז הוא מגלה לי באוזן שבניה נפצע, למרות הפציעה הוא נשאר בפנים, ובעוד שבועיים הוא אמור להתחתן. לקחתי אותו הצידה ואני מדבר איתו, אני שואל אותו, תגיד, זה נכון? הוא אומר, כן, אבל עזוב אותך. אני אמור להתחתן, ארוסתי גלי, תקתקת את הכל, אני אצא מצידי לחופה. בניה הכשיר את עצמו כבר מילדותו, מבחרותו, לשרת שירות משמעותי את עם ישראל במסגרת הצבאית. אני חושב שזה היה באמת סוג של מנוע פנימי שראה בעניין הזה של המסירות, מסירות הנפש למען עם ישראל, ערך שהוא לא רק ערך שגורם לאדם למסור את נפשו, אלא גם ערך שמשפיע על החיים השוטפים שלו, כן. וככה באמת, השכם והערב, הוא היה אומר לי תמיד, אמא, אין לי כסף, אין לי גרוש לנשמה, אתה רוצה הלוואה? לא להגזים, אבל אין לי גרוש. איך זה יכול להיות משכורת של קצין? איך... אני קודם כל הולך לי המון כסף ביילו, אבל חוץ מזה, אני באמת נותן המון כסף. יש לי המון חיילים שאין להם בבית כלום. כל פעם שהם יוצאים, אני נותן לזה 500, לזה 1,000. נוסף על העניין הזה של אהבת עם ישראל על כל הרבדים שלו, פיימה בו גם אהבת הארץ בצורה יוצאת מגדר הרגיל. כל מקום פה שאתה הולך, לכל מערה שאתה נכנס, זה כל... על הדמות היסטורית רמת מעלה, משהו... אחד מאבותינו כאילו הלך במקום הזה, ולא יודע, אותי זה מרגש, כאילו לי יש שייכות מאוד מאוד, אני מרגיש מאוד חזק כשאני הולך בארץ הזאת. אחד הדברים שאני מאוד ריגש אותי במהלך השירות הצבאי שלו, זה כשהוא היה בשייטת והוא הגיע להשבעה בכותל, אז אתם יודעים, כל החיילים נמצאים שם, ופתאום ככה יש שם קבוצה של חיילים עם מדים לבנים, שכולנו יודעים שהם די השיא. ואני ככה מסתכלת לצדדים, אני רואה מלא עניים עם שקיות של צהל, שקיות של או של מזון, של סנדוויצ'ים, עגבניות. אני אומרת לשלום, תגיד, מה זה? מה, הם לקחו את זה מהפחים? הוא אומר, אולי. כשנגמר הטקס ואנחנו מתחבקים, מתשקים, הוא שם את היד עליי ועל שלום, הוא אומר לי, אבא, אמא, תסתכלו, אתם רואים את כל העניים האלה מסביב? אני אומרת, כן, בני הקימה, הם לקחו את זה מהפחים? הוא אומר לו, אמא, תקשיבי, ראיתי שהולכים לזרוק את זה לפח, אז החלטתי שאני עובר בין כל העניים בכותל ונותן להם. אני באמת התרגשתי עד מאות, כי כשאתה חושב, בחור בן 18.5, עומד בטקס כזה של השבעה, כאילו איזה חייל חושב על הדברים האלה? הימים שלו באמת היו מלאים עשייה, מלאים תוכן, הרבה מאוד עשייה למען עם ישראל. אני זכיתי לדבר עם בניה ביום שישי ב8:30, כשהוא נהרג ב9:05, והוא דיבר בשקט, אמרת לו, בניה, כי הפסקת אש, למה אתה נמצא בעזה? הוא אומר לי, יש לי עוד משימה קטנה וגמרתי. ואחר כך, כאילו, המשכנו ככה לדבר, אז הוא אומר לי, ומה שלומך? ואמרתי לו, שלומי קשור בשלומך. שלומי קשור בחוט אל שלומך, קשור בחוט אל שלומך.